אני טס לאמריקה. בואו נתחיל עם כמה עובדות נדירות. אוי בס. העיר ניו יורק נקראת התפוח הגדול. ניו יורק היא בירת העסקים והבידור. פסל החירות הוא אלה שמביאה חופש ל7 יבשות. באמריקה כל האנשים דואגים לאכול 1750 משולשי פיצה ביום. כל 5 שניות האמריקאים אוכלים 2750 נקניקיות. באמריקה נולד תינוק כל 8 שניות.